עכשיו אנחנו נדבר על דיאטת קיטו, בהתבסס על סרטון קודם לגבי התהליך שדיברתי עם הפיכת השומן לאנרגיה. עכשיו יש דרך שלישית שעושה את אותו תהליך כמו צום לסירוגין, רק בלי צום. אז איך עושים את זה? עושים את זה על ידי הורדת הפחמימות בין 30 ל-50 גרם ביום, שזה מאוד מעט, אבל התהליך הוא אותו תהליך של הצום לסירוגין, רק יתרון הוא שאפשר לאכול כל הזמן, אבל צריך להקפיד שלא לעבור את ה-50 גרם פחמימות, לעומת שם שאוכלים בזמנים מסוימים, אבל אפשר לאכול פחמימות. זה בעצם ההבדל ביניהם. יש עוד כמה הבדלים. הדיאטה הזו היא לא לכל אחד, היא דיאטה קצת יותר קשה, למרות שהתוצאות שלהם תוצאות מאוד מהירות, כי מי שמקפיד לא לאכול פחמימות רק עד 50, שזה בעצם ממש קצת, זה יוריד את הגלידות ואת הפסטות ואת כל הדברים האלה. מה שיקרה, הוא ירד מהר מאוד במשקל, תנאי שהוא לא יאכל המון חלבונים מעבר למה שהוא מוציא. זאת אומרת, כמו שדיברנו בסרטונים קודמים, אם הוא יאכל כ-2,000 קלוריות רק מחלבונים ומשומנים, ולא מפחמימות, פחמימות ממש קצת, אז הירידה שלו היא תהיה הרבה יותר מהירה במשקל מאשר הדיאטה הראשונה, הגירעון קלורי שהזכרתי, וזה יהיה בערך כמו מה שהזכרתי מקודם לגבי צום לסירוגין. זה לא מומלץ לטווח ארוך, זה לא נחקר הרבה במדע, אבל זה טרנד מאוד גדול בעולם, ויש לזה תוצאות מיידיות ומהירות בירידה דרסטית במשקל. למי שרוצה לרדת ממש לקראת חתונה או דברים כאלה חודשיים-3 מראש, זה הדרך הראשונה והמהירה ביותר לירידה, כשזה עושה אותו תהליך כמו צום לסירוגין.